To be or not to be? That is the question. Nice acting. Most actors know only that line. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the slings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles and by opposing end them, to die. You're not afraid of dying, are you? Are you? Not if I had 72 virgins waiting for me on the other side. That's Islam, asshole! Islam, Judaism, what's the fucking difference? You all eat falafel. Can you do it in Arabic? طويلة ولا متولاشة وشنوع يكون خير ولدت يعدت بشكات ولا ونقسم بكوح. Very nice. So, where do you know Arabic from? Ahmed taught me. So you admit of knowing Ahmed? Of course I know Ahmed! Okay then. A settler from the Judean settlements in close contact with his rival from the Palestinian village nearby. Does that sound suspicious to you? A rival? He was my friend. He wasn't a member of any terror organization. As far as I know. As far as you know. And what about you? Are you a member of a terror organization? Not as far as I know. So now you're going to tell me. Where do you know Ahmed from? It all started on the week when the Ajmi Theater took away our Holy Father's festival. What? We were in the studio, rehearsing for the Japanese No Theater with Yodfat. Who's Yodfat? Yodfat, our director. And what's he got to do with Ahmed? It was her idea in the first place. And the heart would long for the spring. And every time it came down to be near the spring, the flowers under its feet would sprout fruit and speck it good. And as the evening came, alongside its feet came an eggplant. A shiny purple eggplant. Huh? A shiny purple eggplant. And the eggplant sent to the heart. Hello, heart. I'm an eggplant. Hello, heart. Hello, heart. Hi. I'm an eggplant. Hello, heart. Hello, heart. Hello, heart. I'm an eggplant. Hello, heart. Freeze. Freeze. You're taking all the focus from Napo. And Napo, where is the emotion? Martin. I don't understand. What's going on with you? Well, Iran! Come on, Yodfat. I'm not focused, you know? Went to sleep late. I didn't have a second. These aren't normal standards. I don't care. Until the next rehearsal, you're taking up over yourself and we do it again, okay? Okay. Ariel, don't move! How many times I need to say it again and again? Yodfat! No, but! Okay, we do it again. Clear? Yes, the director. Clear! Yes, the director! Damn it. Let's roll it from the beginning, okay? 3, 2... Oh, hi! Hello, heart! Hello, heart! Please! Then Asher crashed the rehearsal. Who the hell is Asher? Asher! The fat guy. Our manager. Ma, Lazazel, atem osim po? Shh! Napa, don't answer. It's the heart project, you know? אל תדבר בעברית, אתה הורס לי פה את ה... אני לא מסתדר עם האנגלית. זה יוצא לי כזה בל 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 בל. עזבי אותך. טוב, נו, זה, אתה יודע, זה הפסטיבל שאני רוצה להגיש, שהוא מושפע מתיאטרון הנו, ואנחנו עושים מחזה, וזה... תראה, בוא תראה. אבל זה ב-2014! אבל אני רוצה שזה יהיה בדיוק כמו שצריך. בלי פשלות. אז פעם אחת, בוא תשב ותראה, אוקיי? תן להם להראות מה הם עבדו על זה. כמובן. יודפת, זה בלתי אפשרי. אתם מחר ב-3 נמצאים ביום הולדת 80 של ניצב המשטרה בדימוס. יש לכם כיתה הקראה? אני אמרתי לך שאני לא עושה את זה. את חייבת לעשות את זה? לא, אני לא עושה את זה, זה לא תיאטרון, הטקסט נשמע כמו גיהנום, והיא עוד מעיזה להגיד לי בטלפון שהוא אחד מהצאצאים של סטניסלבסקי. תעשה לי טובה, אם סטניסלבסקי היה רואה את הטקסט הזה, הוא היה מת.
ינוח על משכבו בשלום, אתם מחר בשלוש בבאר שבע. זה כסף טוב. כל עוד אני הבימאית של תיאטרון קרקפתא, אדוני, הדבר הזה לא יהיה. אני עושה תיאטרון, אני לא עושה חלטורות. אז בבקשה, תשב ותראה קצת דברים שהם באמת עושה תיאטרון. אז נאפו לא מקבל משכורת. שתוק נאפו! אין כסף עם משכורת. לא, אני לא... אתה אל תתחיל לנגל, אני לא... טוב, אני אעשה את זה. אבל תדע לך שאם אני עובדת בתיאטרון גלגיליים, אני לא הייתי צריכה לעשות את הוויתורים האלה. ולמה באמת את לא עובדת שם? כי אין להם נשמה על אלו, הם... ולנו אין כסף. אז עכשיו יש לי את כדורי על הקו, אם אני לא הולך אליו גם הפרויקט הזה נופל, ואז באמת לנפולי עם משכורת. שתוק נאפו! טוב, אני חייב לזוז את הכדורי. בהצלחה איתם. טוב, חבר'ה, אז אנחנו... בסדר, אז נעשה 5 דקות הפסקה ואנחנו מתחילים. כן. אני מבינה. טוב, חבל. רק רגע, הוא כבר יגיע. זה כדורי. הם נורא אהבו את הפרויקט על הגן הבוטני. אבל הוא נבל. הגן. זה בעיה של נמלים, אני לא יודעת. כן, כדורי. כן. כי כן, לגבי הפרויקט תיאטרון טיול. אז אהבתם את זה? אוקיי. מה זה קשור ל-20 בספטמבר? מה? הפרויקט צריך להיות 12 קילומטר מהתיאטרון? ואנחנו צריכים להופיע בג'נין? It's impossible to do art in Israel without involving politics. They wanted us to perform in Jenin. So why not do it? There are lots of Ahmeds over there for you to be friends with. I have no problem with the Ahmeds. It's just that, as part of the peace process, the authority was given to terror organizations. What? Who the hell did that? The Israeli government, with American sponsorship. Oh. אתם נורמלים? חיילים לא מעיזים להיכנס לג'נין. שחטו את כולנו. למה אתה אומר שחטו? אחד בראש וגמרנו. טוב, נו חבר'ה, מה קורה פה? אריאל, הוא הרג את נאפו. טוב, הוא נכנס לג'נין? טוב, נו, אפשר להפסיק עם השטויות האלה ולחזור לעבוד? בבקשה. נאפו זה עליי! תגידי, רינה. מה עשינו שכולם ככה דופקים אותנו? יש לזה הסבר לבעיה הזאת. שהיא? נידוי סובלמטי. Sorry, what's נידוי סובלמטי? It's like when there's this kid in the class and no one likes, but you know, no one feels comfortable to say it out loud, so the class starts to slowly reject him. No one wants to play with him ball, no one talks to him, everybody scatters away when he comes near. So after a period of time, he becomes formally banished. Are you trying to tell me the settlers in Israel are banished? Exactly. So who takes their place? The Palestinians, of course. That's exactly what happened with the Ajmi Theater and it took away our Holy Father's Festival. That's when Usher suddenly got the call. שלום רב בן טוב. כן. עזבת את התפקיד שלך בזה... יש לך תפקיד במשרד החינוך. אוקיי. פסטיבל פרקי אבות. נשמע מצוין, אני רושם. אוקיי. אוקיי, כן, כן, סביר, בהחלט סכום סביר. כן, תראו את הרבה טוב. בכל אשר חרפו נפשם במסירות, מר. בכל אשר חפשו נפשם במסירות. ובזכות כל כוחות הביטחון ושיתוף הפעולה. ובזכות כל כוחות הביטחון ושיתוף הפעולה. אריאל, לתפארת משטרת ישראל לדורותיה. תפארת. ארץ ישראל לדורותיה. לא. ולתפארת משטרת ישראל לדורותיה. תפארת משטרת ישראל לדורותיה. אריאל, לתפארת משטרת ישראל לדורותיה. ולתפארת משטרת ישראל ושודדיה. פריז! כאילו, מה הסיפור שלך? אריאל, בוא לפה רגע, בוא לפה, בסדר? אוקיי, במרחק. אני יודעת שהטקסט הזה הוא לא משהו, ואתה לא צריך לשחק אותו כאילו אתה אידיוט. אני לא מסוגל להגיד את הדברים המפגרים האלה. למה? מה למה? כי זה הדבר הכי מטומטם שיש בעולם. זה השקר הכי גדול בעולם.
משטרת ישראל לדורותיה, הרימה של בריונים בכחול, שהולכים ועושים מה שבא להם, לא של מלאכות, משקיעים גז, דופקים מכות לכל מתחי שבוע, גורים ערבים, מחבקים אותם, משקיעים אותם, מה? תרגע, אני יודעת שזה מטריד אותך באופן כללי והכל. לא, זה לא מטריד אותי באופן כללי והכל, זה מעצבן אותי באופן נורא אישי. טוב. חבר'ה, בואו, תשחררו את עצמכם. אני רואה שלאריאל יש פה איזה בעיה. אפשר לעבוד עם זה. אתה יודע מה? אוקיי, בואו נעשה על זה חימום. אוקיי. בואו, תעמוד במרכז, אריאל. אתם בתור שחקנים, תניח את הדגל, בואו נעשה איזו עבודה ככה, עבודת עומק יותר, בסדר? בתור פרטנרים תהיו כאן. תניחו את הדגל, ככה, תעטפו אותו. אנחנו רוצים לעזור לאריאל להתמודד עם הקונפליקט. אריאל, אתה מתיישב שנטוע באדמה, אתה לא תיפרד ממנה. אתה כמו איזה עץ זית, עץ זית שנטוע שהשורשים שלו לא רוצים לוותר על האדמה הזאת. ועכשיו אני רוצה שאתם תעקרו אותו ואנחנו נעבוד. אם משהו מציק לך, אתה אומר, לא, לא, תעזבו אותי, אבל אתה לא תזוז מהאדמה הזאת. אוקיי, התחלנו. קדימה. לא! תמשוך אותו, תקחו לא, אותו. לא, תעזבו אותי! עם הפנים, לא! לא! יופי. לא! אל תשחררו. לא! תקחו אותו לאדמה. לא! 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 עזבו אותי! רשעים! שודדים! חללה! פריז! חללה! פריז! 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 יופי. יופי. עכשיו, אני רוצה שאתה... איך אני אגיד את זה? אריאל, אני רוצה שאתה תחוש את התחושה המתסכלת הזאת של הגמישות של החוק. תהיו גמישים. אוקיי, צאת לשחרר את הגוף. אריאל, בוא תעמד, תעמד, תחזור להיות עץ זית. אתה יושב פה ואתה מתיישב. אתה תהיה הפרקליטות. מרטין, אתה כבר תיכנס למקום הזה של הבגץ, אתה הבגץ. כבר תהיה הבגץ. ונפו, אתה תהיה המשטרה. יופי. גם נראה לי בדיוק כבר יש לנו את זה פה, אז כך כבר יותר הכניס אותך. הנה, בבקשה, כובע. עכשיו, אנחנו עושה מין משחק כזה, נעשה מין חימום מין משחק כזה. מה שיהיה זה דבר כזה. הפרקליטות אומרת לבגץ לא חוקי. בגץ אומר למשטרה, לא חוקי. אם מתיישב קופץ במקום, השוטר מרביץ לו. אם מתיישב לא קופץ במקום, השוטר מרביץ לו. או אפשרות שנייה. או שהפרקליטות אומרת לבגץ חוקי, בגץ אומר למשטרה חוקי, אם המתיישב קופץ במקום, השוטר מרביץ לו, ואם הוא קופץ, אז השוטר מרביץ לו. רגע, זה לא הגיוני מה שאמרת, כי אם הוא... זה לא עניין של היגיון, זה עניין של חוק! זה נכון. תודה. נתחיל. חוקי. חוקי. לא חוקי. לא חוקי. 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 לא חוקי. לא חוקי. לא קפצתי. חוקי. טוב, די עם זה! לא חוקי. טוב, די עם זה, מה זה שטות? מה זה תגיד מה אף פעם? פריז! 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 פריז, כולם! מה קורה פה? תראה, זה דבר מדהים, אנחנו עושים פה עבודת עומק, כי... עבודת עומק על קטעי קריאה של ניצב המשטרה בדימוס? בדיוק, בדיוק, בדיוק. תראה, לאריאל הייתה בעיה. אז אנחנו התחלנו בעצם... אני לא רוצה לשמוע! אבל, מזלכם שאני מצב רוח טוב, מקרא תהילים היום, עבודה טובה. הרב בן טוב, התפטר מהמשרה שלו, יש לו משרד החינוך, והוא רוצה שאנחנו נבצע בשבילו פסטיבל של 3 שבועות על פרקי אבות. די. ואני לא חושב שיש עוד תיאטרון שיכול להתחרות במכרז כזה, פסטיבל על פרקי אבות, אז חבר'ה, זה אומר שאין מה מילה היום? יש! למה? שם. ומיד אחרי הפסקה אתם גומרים עם הקטעי קריאה המטופשים האלה, ומתחילים לעסוק בפרקי אבות. גניב. מצוין, יופי. אז בהצלחה. נגיש הפינת קפה. יאללה, קדימה. העיקר שלא הולכים למה המילה. אמן! אל תדאג, כי בסוף זה יעבור לו, הוא תמיד מוצא סיבה להיות עצבני. לא כמו אחרי ההצגה עם הגולן, שהיה פאנצ'ר באחד הגלגלים, ועד אשר התחיל לקלל את כל הסינים שמצרים מסמרים. אז אמרת לו שמסמרים מצרים בטורקיה, אז התחיל לקלל בטורקית. אשורום זדורום דגנגון דורום, אשורגון נולדורום. ואז אמרתי לו שבכלל מצרים את זה בצרפת, כי כתוב את זה made in France. אז התחיל בצרפתי, שבחתי לננר, שפחיתו, אשר לבחיתו. ואני אמרתי לו, מה אתה דפוק, מייצרים את זה בסין בכלל. אז התחיל לקלל בסליקו, ההצגה מדברת על קונפליקט בין חברים, מטובלת בסימבולים תנכיים ומטובלת ב... שיט! אף אחד לא אמור שיש פה חתול! עוד חתול!
שני אחד, עשי אחד. תקשיבו קטע, תיאטרון העצמי, תיאטרון ערבי ישראלי, לקח לנו את הפסטיבל פרקי אבות בבני ברק. כל הפרויקט ערבים. מה הקשר בין ערבים לפרקי אבות? אני לא יודע, רינה אמרה לי שזה סובלמטי. ממש סובלמטי. סובלמטי. מה הקשר סובלמטי? עזבי, מה זה חשוב? זה שכולנו הולכים לממילה לעשות כיף חיים. להצלחה על כולם בממילה. היום אתה גם בא איתנו. לא. לא, אשר, לא. בשום פנים באופן לא, אני אקבל התקף לב. לא. אני מטפל בפסיכודרמה, המטופלים שלי ראו אותי ברחוב. לא. לא, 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 אני לא עושה את זה. What about that freaky guy who talks with his hand? Napo? Yeah, he sounds like he has to be locked away somewhere. Well, actually, Napo's the one who got us into this mess in the first place. Really? ירון, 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 תקשיב לי שנייה אחת. תקשיב לי, תקשיב לי טוב, תקשיב לי. אתה לא יכול לזרוק אותי ככה. לא באמת, אתה לא יכול לזרוק אותי ככה מהשבק, נו מה? ירון, תקשיב, ירון, אתה לא יכול לעשות לי את זה. לא, לא, ירון, אתה לא יכול לזרוק אותי. ירון, תקשיב, אני אשיג לך תיק. אני אשיג לך תיק, באמת. תן לי 24 שעות. 3 שעות? שעה. תן לי שעה. 10 דקות, 10 דקות. 10 דקות אני מסיק לך תיק. בסדר. תודה רבה. תספיק לשבוע. ואז בסוף, את כל הפסטיבל, לוקח לנו זה תיאטרון העג'מי. קח ממי. תיאטרון ערבי? כן, תיאטרון ערבי, איזה קטע זה. מה תיאטרון ערבי יעשה עם פרקי אבות? לא קצת, זה כל הקטע, לא יודעת, אין לי מושג. אבל זה לא העניין, אתה מבין, הקטע זה מה... אני לא יודעת, כאילו, הכל מתפרק לי בין הידיים. יודפת, יודפת, אל תשכחי. תמיד תהיה לך את המשרה באוניברסיטה. כן, אבל אני לא דואגת עליי, אני דואגת על השחקנים. הבבונים? כן, הבבונים, אתה יודע כמה עברתי איתם? זה מתסכל, החבר'ה עושים הכל בשביל שהדברים ישרדו, והם יורדים כל שבוע לממילה. שבי יודפת, בשביל חלום צריך לעבוד. את המקום הזה אבא שלי בנה בעשר אצבעות. איזה עשר?
אולי 300, רק מהכפר הערבי השכן, הוא אמר שהוא שכר איזה 30 פועלים. איך הוא אומר את זה? תוך 4 ימים, והבית עמד על תילו. כן, כן. תאמיני לי, פעם היו זמנים לפני... לא היו מחסומים, לא היה צריך אישורים. אני ואבא שלי לפני פרוץ השלום היינו יורדים לשוק ביריחו. 100 שקל לקחנו איתנו, היה מספיק לאוכל לשבועיים. תודה, מותק. אז מישהו חשב על הרעיון הגאוני הזה, להביא להם רובים, להשקיט את השטח. זה אבסורד שהערבים בסופו של דבר בנו את הבית שלך. תראי, את כל ההתנחלויות פה בנו ערבים בסופו של דבר. וואלה, סוטיות, זה ענק. אתה מבין, זה ענק. זה פשוט גדול, בעצם את ההתנחלויות בנו ערבים. אז זה מה שאנחנו צריכים. תקריא את הטלפון. מה הטלפון? יודפת. תקשיב, לא, אני חייבת להתקשר. שתיים בבוקר עכשיו, יודפת. שומע, קום, תקשיב רגע. תקשיב, אנחנו חייבים שחקן ערבי. כן, ערבי. וככה, אם יהיה לנו שחקן ערבי בצוות, התקשורת תתייחס אלינו סוף סוף. ואז גם נוכל לקבל תקציבים ופרויקטים. ואז הרעיון הפסיכי של יודפת, שלא נהיה כבר תיאטרון אלמוני. ואז אמרו שאנחנו יכולים לעשות הצגה על עצמנו ועל ההתמודדות התרבותית. תרבותית? כן. ובגלל כל זה יהיה לנו מלא כסף. ונוכל לשלם את כל החובות, ולקנות מלא טיטולים ומטרנות. אתה מבין? אני חושב שהבנתי את הקטע. אפשר ללכת לישון.